יו"ר הפאנל השלישי שלנו, מר אופיר רייכמן, לשעבר ראש אגף טלוויזיית הרשות השנייה, וחלק מהצוות האסטרטגי של אפשרי בריא, להנחות את הפאנל, צמתים של קבלת החלטות, כיצד ניתן להתמודד עם אינטרסים ולחצים מנוגדים. שלום וצהריים טובים לכולם. אני אשתדל לעמוד בגבורה בתפקיד כפוי הטובה שנכפה עליי בתור האיש מרחיק מכם את ארוחת הצהריים. כן. אז אני מתכבד להזמין את חברת וחברי הפאנל האחרון. ראשונה, פרופסור רונית אנדוולט, מנהלת המחלקה לתזונה, משרד הבריאות, ובית הספר לבריאות הציבור של אוניברסיטת חיפה. את פרופסור אלכס בטלר, יושב ראש המועצה הלאומית למניעה וטיפול במחלות לב וכלי דם מאוניברסיטת תל אביב, בית הספר לרפואה. את פרופסור רפי ביאר, יו"ר הוועדה המייעצת למשרד הבריאות להרחבת שירותי הבריאות, מנהל הקריה הרפואית לבריאות האדם, בית החולים רמב״ם. פרופסור מנפרד גרין, יו"ר הוועדה הציבורית המייעצת למשרד הבריאות בנושא מדיניות תרומות דם בישראל. ופרופסור נדב דודוביץ', יו"ר איגוד רופאי בריאות הציבור וראש המחלקה לניהול מערכות בריאות מאוניברסיטת בן גוריון שבנגב. אז תודה רבה לכולם שהצטרפתם אלינו. ומכיוון ש... אני מבקש את רשות חברי הפאנל, מכיוון שכולם כאן בשולחן המכובד הזה נושאים את התואר פרופסור, אז אנחנו, אם זה בסדר בשמות פרטיים או שמות משפחה, בלי התואר, כי אחרת אנחנו לא נצא מזה כל כך. אני אתחיל עם רונית אנדוולט מהמחלקה לתזונה במשרד הבריאות, שנמצאת שם בערך כשנתיים, נכון? ובשנתיים האלה באמת הנושא של קידום בריאות בכלל וכל הנושא של עיסוק בתזונה מבחינה ציבורית קפץ מדרגה בהשוואה למה שהיה קודם לכן. אני הייתי... ענת עשתה את הגילוי הנאות בצוות ההקמה של אפשרי בריא. לפני 4 שנים אף אחד לא הבין מה אנחנו רוצים. ובאמת הנושא הזה מאוד בכותרות בשנתיים האחרונות. ועם הכותרות ועם העניין הציבורי גם מגיעים הלחצים. אז רציתי באמת בפרפרזה על נושא שנשתדל לא לדבר עליו במושב הזה, שזה האישון. עד כמה בנושא התזונה, המזון, מדיניות בנושאים האלה יש לחצים דומים, את מרגישה השפעות חיצוניות או פנימיות אחרות? אוקיי. אז קודם כל, אני חייבת להגיד שכשבאתי למשרד הבריאות בתור תזונאית שעבדה בקופת חולים, אז אנחנו יודעים מי השחקנים שעובדים מולנו. זאת אומרת, אנחנו עובדים מול אנשי בריאות, אנחנו עובדים מול אנשי חינוך לפעמים, וכאשר באנו לוועדת ההסדרה, שרצינו לשנות את סביבת המזון לסביבת מזון בריאה יותר, הצטרפו שחקנים שלא הכרנו את כללי המשחק שם. ובעצם תעשיית המזון היא שותפה מאוד פעילה כשמדברים על מזון. ומצד אחד אתה רוצה לשפר את פני המזון, מצד שני יש הרבה מאוד אינטרסים והרבה מאוד אינטרסים שהם לא בהכרח שיפור בריאות האוכלוסייה שנמצאים בתוך החדר. ולא פשוט לרתום את אנשי התעשייה לנושא הזה של לקדם את הבריאות ולקדם את התזונה היותר בריאה. ואני חייבת להגיד שכל דיוני ועדת ההסדרה התזונתית היו שקופים, זאת אומרת הם נמצאים היום באינטרנט, אפשר להיכנס ולראות את כל הדיונים, כולל הערות אנשי התעשייה, כולל התעשייה הביאה מומחים שלה, כולל אנחנו הבאנו כמובן מומחים משלנו. אחת המומחיות הבינלאומיות בתחום של הבנה של תפקיד התעשייה בשינוי התנהגות האוכלוסייה זו מריו נסל, שהיא תזונאית והיא עיתונאית, והיא מדברת הרבה מאוד על השפעת התעשייה על כל שינוי התנהגות שלנו לאורך השנים, והיא הציגה גם בוועדה. היו הרבה לחצים, יש עדיין לחצים. למשל, אחד הדברים שאני גיליתי זה שאם אני כותבת מכתב לתעשייה, הם מבקשים ממני, רק תכתבי איזו הבהרה קטנה, מה אתם רוצים בעצם שאנחנו נעשה. אז לא למחרת זה בעיתון, אלא אחרי שעה זה בעיתון, כן? אז, וזה מסוג הדברים שאתה לא רגיל אליו בממשקים עם מקומות. זאת אומרת, להם יש יותר נגישות ליחסי ציבור, לעיתונאים, לפרסומים בהשוואה אלייך במשרד ממשלתי?
זאת אומרת? יש פער כוחות בנגישות שלהם לתקשורת, באופן שבו יודעים לנצל אותה? לא יודעת, אני חושבת שגם לנו יש נגישות לתקשורת, אבל בוא נגיד שהתעשייה בכלל, וזה הלך גם במפגש, בחלק הראשון היום, מאוד מאוד מתוחכמת, ואנחנו ראינו, היה כנס בשבוע שעבר של הנהלת משרד הבריאות, ובאנו חבר כנסת מצ'ילה, כי אימצנו את הסימבולים בחזית האריזה מצ'ילה, והוא נתן הרצאה מאוד מעניינת, והוא הביא סרטון שתעשיית המזון הפיקה בצ'ילה כנגד הסימון בחזית האריזה. ניסתה להראות שבעצם זה לא אפקטיבי וזה לא עוזר לאף אחד, ואף אחד לא מבין את זה וכולי, ואנחנו, הרבה אנשים והרבה אנשי מקצוע, גם אנשי מקצוע מאוד מאוד רציניים, משרתים גם אינטרסים לאו דווקא לטובת בריאות הציבור. וצריך להבין את זה שגם התעשייה נעזרת באנשי מקצוע. אני רוצה, אם אפשר, טיפה להרחיב בנקודה הזאת. אני חושב שהתחום של התזונה, שאת בעצם הגברת הראשונה שלו בארץ, אם אפשר להגדיר את זה ככה, בפחות משרד הבריאות, זה אחד התחומים שהוא הכי פרוצים לדיסאינפורמציה, למידע מטעם. זאת אומרת, דוקטור גוגל בתחום שלך וגם בתחומים של המכובדים האחרים כאן בשולחן עושה שעות נוספות. השאלה היא עד כמה באמת הגוף מידע הרשמי, המחקרי, המבוסס, מושפע ממעורבויות של בעלי אינטרס, אני לא מדבר בכך בארץ, יותר בארצות הברית, תעשיית החלב שם, תעשיית הסויה, תעשיית הסוכר לסוגיה, ממנע מחקרים ששימו שומן למשל ולא סוכר בכל מיני בעיות. עד כמה את מרגישה שיש לך ביטחון במידע שאת מתבססת עליו כאן, כשהוא לא נקי מאינטרס? תראה, קודם כל אני חייבת להגיד לך שמשרד הבריאות הוא אחד המשרדים היותר נקיים שיצא לי להכיר. זאת אומרת, אני לא מכירה אנשים שהם מוטים בצורה מודעת, כן? זאת אומרת, וגם אני חייבת להגיד שנחשפתי להרבה מאוד לחצים מכל מיני גופים, כולל יצא עליי שמצה גסה שאני טבעונית, כן? זאת אומרת, שזה נורא. אם היית אומרת את זה בתל אביב, האמירה הזאת לא הייתה עוברת לך בשקט. זהו. אבל באמת הרעיון שאתה חייב לעמוד על דעתך המקצועית בתפקיד כזה, זה לא פשוט, מפעלים עליך הרבה מאוד לחצים, כולל טלפונים בערבים, כולל פגישות, כולל כל מיני הזמנות מפתות לכל מיני ארוחות ערב מפתות, ואתה צריך להיות מאוד מאוד חזק ולהבין שאסור לך להיכנס למשחק הזה, והגבולות מאוד דקים. זאת אומרת, הרבה מאוד אנשי רפואה מייעצים לחברות מזון, מתוך כוונה מקצועית אמיתית טהורה, אני חייבת להגיד, והרבה פעמים לא מודעים להשפעה שיש לתעשיית המזון, על אפילו הפרדיספוזיציה המחשבתית שלהם, בלי שהם אפילו חושבים על זה מראש. זאת אומרת, הם באים מתוך כוונה נקייה לתת ייעוץ אמיתי, מקצועי, והרבה פעמים מוצאים את עצמם, נמצאים בצד הלא נכון של המתרס. Okay. ואני חושבת שאנחנו מאוד מאוד מקפידים, אנחנו לא עושים אף פעם כנסים בחסות, אנחנו מאוד משתדלים להיות נקיים מהשפעות זרות. כמובן שכולנו מושפעים. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שאנחנו לא מושפעים. כולנו מושפעים מהכל, אבל אנחנו משתדלים מאוד להיות נקיים מהשפעות. אוקיי. Okay. אנחנו נעשה סבב יחסית מהיר בהתחלה, אז ברשותך אני אעבור פרופסור ביאר. אתה לקחת תפקיד אולי אחד מהקשים בזירה הבריאותית, תקשורתית, וזה באמת הוועדה להרחבת שירותי סל הבריאות, שכל שנה הפכה למעין ריטואל שממנו כולם, כמעט כולם, יוצאים לא מרוצים. מן הסתם המון לחצים של חברות תרופות, של ארגוני חולים, של ארגוני רופאים נכנסים לוועדה הזאת, איך מתנהלים בתוך סביבה כזו? תראו, אין ספק שזאת ועדה מאוד מרכזית וחשובה, כי היא קובעת את מה החולים, מה יעמוד לזכותם הציבורית של החולים במשך השנים הבאות. כל החלטה צריך לזכור, אם מחליטים שעשרה מיליון... אם תוכל רק לקרב את המיקרופון. אם מחליטים שעשרה מיליון שקל יעמדו לרשות הציבור בסל התרופות, זה אומר שכל שנה אותה חברה שלמעשה התרופה שלה אושרה, ימכרו בסדר גודל של 10 מיליון שקל בשנה. זאת אומרת, יש לזה תקציב, ובדרך כלל תקציב הוא חסר, כך שהקופות ינצלו את הכסף הזה. ויש הרבה מאוד אינטרסנטים. האינטרסנטים זה החברות כמובן, זה קופות החולים, זה קבוצות החולים לפעמים עם המחלה הספציפית, ועוד מסביב. והוועדה שהיא ועדה ציבורית
מאוד מגוונת והייתי אומר מאוד שקולה, שכולל תוכה גם אנשי מקצוע, גם אנשי ציבור, גם מי שמפעיל למעשה את המערכות האלה, שזה הרופאים הראשיים של קופות החולים, ואנשי הכספים, אנשי כלכלה, צריכים להחליט ביחד ולשים את החולה במרכז ולהגיד מה הכי טוב לחולה בתוך הכסף שניתן והוקצה מראש לטובת הנושא הזה. וההחלטות הן לא פשוטות והלחצים גם הם לא פשוטים. עכשיו, באופן מובנה, חברי הוועדה צריכים לשפוט רק מסיבות מקצועיות, אתיות, ציבוריות. זה מובהר מראש בתחילת הוועדה וגם מוקפד מאוד, וגם נושא, אם למישהו יש ניגוד אינטרסים, כל ניגודי האינטרסים מחויבים להיות מוצהרים, ואנשים שיש להם ניגוד אינטרסים, תרופה מסוימת, מוציאים את עצמם מהדיון. אני רוצה... רק הזאת שומרים על כמה שאפשר, אבל יש הרבה מאוד מסרים מסביב. יש תקשורת שהיא מאוד מוטה, כתבות מוזמנות וממומנות בתקשורת, הייתה חברות תרופות, יש כתבות טלוויזיה ממומנות שלפעמים הממון הוא סמוי, אתה לא יודע עליו, יש הצגות ממומנות, יש הפגנות ליד בתים של יושב ראש. את כל זה אנחנו מכירים, אני רוצה אבל לשאול אותך על משהו שגיליתי בעוונותיי רק בהכנה לפאנל הזה, יותר נכון גילו עבורי, צריך גילוי נאות, שהרבה מאוד מארגוני החולים או מארגוני צרכני הבריאות בשמם הגנרי הם בעצם ממומנים על ידי יצרניות תרופות מסוימות, ואז זה מגיע אלינו כצרכני תקשורת, הידיעותות במקרה הזה מול המסך או מול העיתון, וזה נראה לנו משהו לגיטימי או מעורר סימפתיה יותר מאשר לחץ ישיר של חברת תרופות. עד כמה, איך אתם מתמודדים עם זה? א', מתמודדים בזה שנצמדים לעובדות. זאת אומרת שבתוך דיוני הוועדה אתה לא יכול למנוע כתבה בטלוויזיה, בתור חברת סל תרופות, אתה לא יכול למנוע כתבה בעיתון, אתה לא יכול למנוע מקבוצת חולים, אם מממנים להם את אוטובוסים או לא מממנים להם את אוטובוסים, לבוא ולהופיע ולהפגין, אין לך דרך למנוע את זה. אתה צריך להגיד, אתה צריך להצמד לעובדות, ואתה צריך תמיד להגיד מה יהיה מקסימום אפקט עבור החולה, עבור קבוצת החולים, והאם זה מוצדק, האם יש מספיק עדויות שבאמת התרופה או המוצר הוא באמת מביא תועלת, ובסופו של דבר צריך להביא מקסימום תועלת, לא רק לחולה הבודד, אלא לקבוצת חולים, לציבור הכללי של כל מדינת ישראל, וזה לא פשוט, כי יש כאן הרבה מאוד שיקולים, ולא כולם רפואיים מקצועיים טהורים, יש שוויון, ויש שיקולים של... זהו, פה אני רוצה שנייה להתעכב, שאלה מסובכת, ואם אפשר לבקש אותה בתשובה קצרה יחסית, עד כמה בסופו של דבר בתוך החדר באמת נכנס העניין של מה נכון רפואית, נכון כלכלית, נכון מוסרית, ואיפה אתה ממקם על שלושת הצירים האלה את ההחלטה שלך, איפה הקף נוטה יותר? במשקל העיקרי זה הנתונים הרפואיים, עד כמה הדבר באמת מוכח ועוזר לקבוצה הגדולה של החולים. אחר כך נכנסים גם האלמנטים הציבוריים והשיקולים הכלליים, אז הייתי אומר ש50% עדיין זה המשקל של האבידנס, אפילו יותר, 60-70% זה האבידנס הברור, ואחר כך נכנסים כל השיקולים האחרים, הציבוריים והאתיים. תודה רבה. אני רוצה ברשותכם לעבור לפרופסור בטלר, שהוא יו"ר המועצה הלאומית למניעה וטיפול במחלות לב וכלי דם במשרד הבריאות ומאוניברסיטת תל אביב. באמת הנושא של בריאות הלב וכלי הדם עם השנים כמובן נהיה יותר ויותר נוכח, גם בכל מה שקשור לטיפול מונע שפחות היה בעבר. אני מכיר את זה גם על אבא שלי למשל, שקראו לו באופן יזום לקרדיולוגית בקופת החולים, ובאופן יזום לא חיכו שהוא יעבור, אלא קראו לו לטיפול מונע. והרבה פעמים הטיפולים המונעים האלה יש דיון ציבורי, או יש הטוענים, שיש איתו בעיות. לא מזמן הייתה כתבה בחדשות 10, כי דיברנו פה עד עכשיו רק על חדשות 2, הייתי ברשות השנייה, אני צריך לאזן. אז בחדשות 10, אצל אושרת קוטלר, הייתה כתבה על בעייתיות של התרופות שעוזרות לפתור מצבים של בעיות לב וכלי דם. והרבה פעמים, כמו שאני גם שמעתי מפרופסור ביאר, הכתבות האלה נראות לא מוזנות, או יש בהם איזושהי בעיה. איך דבר כזה, איך אתה בעצם יכול להתמודד עם דבר כזה, שאנשים יושבים בבית ורואים בטלוויזיה, ואז באים לרופא שלהם ואומרים לו, ראיתי. טוב, באמת הפאנל הקודם הסתיים במילים מידע אמין. איך דואגים לגייס ולהביא מידע אמין?
ובאמת התוכנית בערוץ 10 של אושרת קוטלר לפני כמה שבועות היא דוגמה איך, ואני אגיד את זה במילים בוטות, בצורה הגרועה ביותר מביאים מידע לא אמין שגורם לאנשים שזקוקים לתרופות להפסיק לקחת אותם. והדבר נובע מכך, אתה אמרת שקראו לאבא שלך בתור רפואה מונעת ונתנו לו תרופות מניעה. צריך להבדיל בין מה שנקרא מניעה ראשונית ומניעה שניונית. זאת אומרת, מניעה ראשונית זה מי שעוד לא הוכחה אצלו המחלה, ומניעה שניונית, מי שלדוגמה עבר התקף לב כבר והוא צריך. יש שני או שתי צורות או הוכחות שונות לחלוטין לגבי שני הדברים האלה. וכאשר עושים כתבה שיש בה המון רצון למשוך תשומת לב ורייטינג וכך הלאה, שופכים את התינוק עם המים. אבל זו המדיה, בסופו של דבר איתם אתם צריכים להתמודד. אז נכון, ולכן יש פה שאלה שאנחנו אגב מתחבטים בה המון שנים. וזה לא רק התחיל בערוץ 10, זה מופיע גם בעיתונות היומית, ומופיעים המון ידיעות מהתחום הרפואי. אגב, אני מבין שזה לא רק מהתחום הרפואי, שהידיעות לא מדויקות, אבל פה אנחנו מדברים באמת בדיני נפשות. ויש צורך באיזושהי דרך לנסות ולהגיע למצב שבו יהיו גופים מוסמכים שמקובלים, לדוגמה, האיגודים המקצועיים, שהם גופים שהם באמת לא אינטרסנטיים. למרות מה שאומרים שכביכול אולי חברות תרופות מממנות או תומכות, בשביל זה יש מסמכי עמדה בינלאומיים שאפשר להביא אותם ולהוכיח אותם. המועצה הלאומית, שזה גוף שיושב, יש מספר גופים כאלה למקצועות שונים שיושבים ליד משרד הבריאות. כשהייתה כתבה של ערוץ 10, ואנחנו כולנו היינו מוטרדים מאוד מהמשמעות באמת שתהיה על לקיחה של התרופות שהחולים נזקקים להם. אני רק אומר בסוגריים, למי שלא ראה את הכתבה, דיברו שם על הבעייתיות שבתרופות שמקראות סטטינים, נכון. כטיפול מונע, סכנות אפשריות, תופעות לוואי אפשריות, ובעצם, וכאן מתחבר מאוד למשבר האמון שדיברו עליו מוקדם יותר הבוקר, הציבור נוטה יותר להאמין, או פחות להאמין גם לכם, כי אתם האסטאבלישמנט, אתם הממסד. ואז אומרים, אוקיי, אם ידוע שיש ויכוח בתוך הקהילה הרפואית, למה הם לא פתחו את זה מלכתחילה והציגו עמדה אחידה? למה לא מסבירים לי, אפילו כמי שלא מבין ברפואה שום דבר, תשמע, 90% או 95% אומרים ככה, ו5% אומרים ככה. ואז בסופו של דבר, מגיעים לכתבה כזאת שיוצאת נגד החומות של הממסד שהן מאוד אחידות ואחודות. אז הנקודה היא שאין ויכוח. זאת אומרת, זו בדיוק הנקודה. אין ויכוח על הדברים שהוצגו כוויכוח. זה שיש, כמו שאמרת, 5% או כמה אנשים שהדעה שלהם שונה, איננה אומרת שיש ויכוח. אפילו בבית משפט יש מושג של אסכולה ולא אסכולה. אין ויכוח. אם מעל 90% מהאנשים חושבים אחרת. מה שהנקודה שרציתי להגיד זה שצריכה להימצא דרך, ואנחנו פנינו למנכ״ל משרד הבריאות, וביקשנו שתימצא איזושהי דרך שבה יהיה ניתן, לא יודע אם לקרוא לזה רגולציה או דרך אחרת, שבה תהיה בחינה ברורה, מדעית, evidence-based, שתאפשר בכל זאת להציג דברים שהם לא מופרכים. ואני אומר שוב, אנחנו עוסקים פה בדיני נפשות. אנחנו קיבלנו מהשטח הודעות מרופאים, מתחומים שונים, שכולם מטפלים בחולי לב, זה תחום מאוד רחב, שאנשים פשוט צלצלו, באו, ראינו את הכתבה, אנחנו לא רוצים להמשיך לקחת את התרופות, ואני מדבר על החולים, אני לא מדבר על הנושא של המניעה הראשונית. אוקיי. Okay. ולכן הנושא הזה באמת זקוק להרבה מאוד פעילות. אז אני רוצה לצרף ברשותך קולגה שלך שמתמודד לדעתי עם סוגיות דומות לפחות מבחינת התגובות של הציבור, וזה פרופסור נדב דודוביץ', שהוא יו"ר איגוד רופאי בריאות הציבור. עליכם הרבה מאוד פעמים גם יש לחצים מצד גורמים שונים, גם בתעשייה, גם בציבור, אבל גם מגיעים הרבה פעמים לחצים שהם עקיפים, ורק נגיד, הנושא שפרופסור דודוביץ' מתעסק איתו הוא אחד הנושאים הכי נפיצים בקרב האוכלוסייה, בעיקר של הורים לילדים צעירים, וזה נושא החיסונים. ושם הסיקור הוא כבר לא רק בתקשורת ממוסדת, אלא גם חזק מאוד בפייסבוק. אתם מרגישים לחצים
או התמודדויות עם, עם דברים מבוססים יותר או פחות שהם מוצאים ברשתות החברתיות בנושאים האלה. אוקיי, קודם כל אני רוצה מאוד לברך על, על הכנס הזה, ואני אגיד מה הכוונתי. אני חושב שאנחנו לא מספיק שמים דגש בבתי ספר לבריאות הציבור על הנושא הזה של בניית אמון ומנהיגות. אני מסכים לגמרי עם עמיתי כאן וגם עם הפאנל הקודם שנושא של עובדות ומידע הוא מאוד מאוד חשוב, אבל לצערי, ואני אומר את זה כרופא שהוא גם אפידמיולוג, אנחנו נתקעים שם. אנחנו חושבים, והרבה אנשים יש להם את הנאיביות הזאת, שכביכול אם נבוא עם המידע ונציג אותו לשולחן, כולם יגידו וואו, איך לא שמענו את זה על עכשיו, ומיד הם ישנו את דרכיהם ויפסיקו לעשן, וזה לא עובד ככה. זה לא עובד גם עלינו, דרך אגב, בנושאים אחרים. הדבר הבסיסי ביותר, כמו שנאמר כאן, זה הנושא של האמון. ואמון זה דבר שצריך לבנות אותו. אמון לא נבנה כשמגיעים לפאנל בטלוויזיה ומתחילים לצעוק אחד על השני, או שמגיעים לכנסת לוועדה, וגם אז יש חמש דקות, או במקרה הטוב, אולי דקה לכל אחד לדבר. זה נוצר במצב של לחץ, וזה רק מייצר חוסר אמון, זה נראה שכולם מתווכחים אחד עם השני. יחסי אמון, ואני מדבר פה על כל השותפים, גם עם התקשורת. אני חושב שהתקשורת זה אחד מהכלים הכי מרכזיים לבריאות הציבור. אנחנו עושים עכשיו סדנה של איגוד רופאי בריאות הציבור, התחלנו אותה עם סדנת תקשורת. צריכים לבנות יחסים ארוכי טווח עם התקשורת, וזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו צריכים לבנות מערכת של שותפויות. ברגע שאתה מייצר את השותפויות האלה, אתה גם לטווח ארוך יותר מבין הרבה יותר טוב את האינטרסים. ואני יכול להגיד שאני כיושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור, לפעמים כמעט נפלתי בפח. כי כמו שאתה אמרת, באים אליך לפעמים כל מיני איגודי חולים, או לפעמים מישהו מהתקשורת, או איגודים כאלה ואחרים, ובאים לך משהו שנראה, נשמע נורא נחמד ונאיבי, ואתה צריך לספור עד 10, לחשוב ולהתייעץ, ואם יש משהו שאתה בחושים מתחיל להרגיש שהוא בעייתי, לחשוב 10 פעמים. אני רוצה אבל לשאול משהו, בזמן הזה שאתה בתור איש מקצוע אחראי, סופר עד 10, אנשים פחות מקצועיים ופחות אחראיים, מטריפים רשתות חברתיות. זה במקרה אחד. במקרה השני, אתה מקבל בידיעות אחרונות, בעד ונגד חיסון שפעת, בעד רופא מומחה, נגד סמדר שיר. אז אנחנו, למשל, באיגוד יצרנו ממש קבוצת תגובות. אנחנו, אתה צודק לגמרי, צריך להיות אקטיביים, צריך ליזום כל הזמן, ליזום מול התקשורת. דרך אגב, בסוף כשאתה מייצר יחסי ארוכי טווח עם התקשורת, אז גם הם יודעים שהם לא יצטטו אותך בצורה לא נכונה, או יעשו עליך סיבוב. כי הם יודעים שפעם הבאה אתה פשוט לא תהיה בקשר איתם, אלא תהיה בקשר עם מישהו אחר, ליצור את עמדת כוח, להיות אקטיבי. עכשיו, הדבר הנוסף שאני חושב שצריך לשים פה על השולחן, זה נושא של ערכים. זה נכון שיש עובדות, אבל אני מאוד מאוד מסכים, פרופסור ביאר, אנחנו חייבים לזכור, העובדות הרבה פעמים לא מדברות בעד עצמם, זה עניין של איך אנחנו מייצרים את סדרי עדיפויות. ואני חושב שלמשל, בנושא של שוויון, שפועל בתוך הוועדה להרחבת הסל, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב וששמים אותו על השולחן, ואז הציבור גם מבין הרבה יותר טוב את תהליכי קבלת ההחלטות. אנחנו צריכים הרבה יותר לתקשר את זה, אנחנו צריכים לבוא ולראות איך לא נצרים רק ברמת המידע, אלא איך אנחנו יכולים לעשות שינויים שהם שינויים מבניים, שמייצרים אמון, לראות איך אנחנו מייצרים שותפויות ומכניסים כן את הציבור. דיברת על נושא של התנגדות לחיסונים, אני מאוד בעד חיסונים, אני חושב שזה אחד הדברים הנהדרים ביותר שיש בבריאות הציבור, אבל מצד שני, אני חייב לומר שאני מצטער שהרבה מהקולגות שלי לא מוכנים בכלל לדבר עם מתנגדים לחיסונים, ואני חושב שזה טעות, אני חושב שזה הפקרה של השטח לדברים האלה. אני ניסיתי פעם לייצר פאנל, ואחד, אני לא אזכיר עכשיו שמות, אבל אחד מהקולגות שלי לא הסכים לבוא, שהוא שמע שבגיע מישהו מתנגדות לחיסונים, ואני אמרתי, למה אנחנו צריכים לבוא ולפחד? עכשיו, אנחנו יודעים גם מסקרים שלנו, דרך אגב, אפרופו נושא של איגודים שהוזכר קודם, פרופסור בטלר הזכיר, אנשים בציבור מאמינים הרבה יותר להמלצות של איגודים ושל רופאי המשפחה מאשר למשרד הבריאות. ולכן למשל אנחנו עובדים עם שירותי בריאות הציבור, ויש לפעמים דברים שנניח פרופסור גרוטו ואחרים יודעים, שלפעמים עדיף שאנחנו אלה שנבוא ונגיד אותם, כי באמת אנחנו נייצר אמון בצורה הרבה יותר טובה. אני אחזור לכולכם, אני רק רוצה להשלים את הסבב הראשון עם פרופסור מנפרד גרין. דיברת כאן פרופסור דודוביץ' על הנושא של בניית אמון,
באמת אולי המקום שפרופסור גריד מצא את עצמו, זה אחד המקומות שבהם הייתה הרמה הכי נמוכה, אם בכלל, של אמון מלכתחילה, וזה התפקיד של יושב ראש הוועדה הציבורית המייעצת למשרד הבריאות, הנושא של תרומות דם בישראל, שהגיע 20 שנה אחרי החשיפה הראשונה של השמדת תרומות הדם של אנשי הקהילה של יוצאי אתיופיה וקבוצות אחרות. וכשאתה מקבל עצמך תפקיד כזה, אני מניח שאתה יודע ש... לצאת מזה טוב יהיה לך קשה מאוד. כן, אני באמת חריג כאן, כי אנחנו מדברים כאן על, איך לעזור לחולים ולתת ולזכויות לקבל טיפול, וכאן מדובר על הזכות לעזור, זכות לתת. והשאלה שעמדה בפנינו זה באמת לבחון את הקריטריונים לדחות אנשים מלתרום דם. וזה... נשמע הזוי קצת, כי זה כאילו להגיד למישהו אתה לא יכול לעזור. אז אני רק אגיד את זה בכמה מילים כדי להבין את הבעייתיות, חלק אולי אתם מכירים, וגם למה באמת זה מתקשר גם לבריאות הציבור. סך הכל רק בכמה מילים להבין שלתרום דם, אני מקווה שכולם יודעים, אבל לתרום דם יש איזה כמה שאלות שעולים, ובעיקר הם מתייחסים לסיכון שאתה מעביר מחלה, וביניהם זה HIV-AIDS, Hepatitis B, C וכן הלאה. אני אתמקד על HIV-AIDS כדי לא להיכנס לאחרים, אבל השיקולים הם די דומים. ההנחיות של, שירותי דם, זה של, באופן עקרוני, זה מישהו, ש, ויש שלושה דברים שאנחנו עסקנו בהם בעיקר. אחד זה אם אתה מגיע מאזור אנדמי ל-HIV-AIDS, זאת אומרת אזור שזה שכיחות גבוהה של HIV-AIDS, אם אתה שייך לקבוצה של הגברים המקיימים יחסים עם גברים, ההומוסקסואלים, והשלישי היה מגבלה של גיל התורם. אז זה אני, כי הייתה, היה שם גם השאלה של אפליה, למה בעצם להגביל את גיל התורם. למה באמת זה הפך להיות דבר כל כך רגיש? כי... והאמת היא, השאלה הזאת היא שאלה שהיא לא ספציפית למדינת ישראל. להבין קודם כל את הקריטריונים עד שהקימו את הוועדה. הקריטריונים היו שמישהו שנולד באזור אנדמי, ואפשר להגיד את זה בכל רם, זה היה בעיקר מתייחס לאלה מאתיופיה בישראל, למרות שזה כל מי שבעצם נולד באזורים בדרומית לסהרה והאזור של... מזרח אסיה, דרום מזרח אסיה, אבל בעיקר אצלנו זה היה בעיקר זה, והקבוצה השנייה את הגברים מקיימים יחסים עם גברים. עכשיו, אם אנחנו שואלים מישהו שמגיע לתרום דם לענות על השאלות, הם לא חייבים דרך אגב לציין לאיזה קבוצת סיכון הם שייכים, ואני אסביר גם למה זה קיים. הם פשוט צריכים לסמן על הטופס שהם שייכים לאחד מהקבוצות סיכון. יכול להיות כל כן, אחד. כן, אבל במקרה של יוצאי אתיופיה, באמת הסימון על הטופס הוא... עכשיו, ההצהרה של כל אחד מאיתנו, אף אחד לא יכול לבדוק אם אתה שייך לקבוצה של הומוסקסואלים ולא זה. הבעיה כמובן זה שנוספה כאן אלמנט נוסף, וזה באמת שניתן לזהות בקלות מישהו שבא מאתיופיה. גם בהופעה חיצונית, במובן מסוים, כמובן זה יכול להיות כל מישהו שבא מהאזורים שהצבע עור כהה, וגם כמובן לפי התעודת זהות, ושרואים שהבן אדם הזה נולד. והכלל היה שמי ש... עכשיו, למה דווקא נולד גם העניין הזה לזרוק את הדם? למה בכלל עשו את זה? היה בזה אפילו היגיון. אני לא בא להגיד שזה היה נעשה נכון או לא. מה שקורה, רוב המצבים שאנשים, לא רוב, אבל הרבה מהמצבים שאנשים באים לתרום דם זה במקום עבודה או בצבא או בכל. כדי בעצם לאפשר למישהו לא להזדהות ולהגיד, אני לא, הוא תורם דם כי לא רוצה שיסמנו אותו כמישהו ששאר, נותנים להם לתרום דם, אבל הכלוב, כתוב בטופס, אם אתה מסמן שאתה שייך לקבוצה, לא ישתמשו בדם הזה. זאת אומרת, כתוב את זה. יכול להיות שבעבר לא כתבו את זה, אבל כתוב דבר כזה. מה המשמעות? המשמעות, עשו את הבדיקות, אתה תקבל את התשובה אם יש משהו חיובי, אבל הם לא ישתמשו בדם הזה. אבל אני רוצה לחדד את הדילמה שלך, שדומה מאוד לדילמה של פרופסור ביאר. בסופו של דבר, גם אתה צריך להחליט
מבחינה רפואית, אבל גם מבחינה מוסרית שוויונית ומבחינת רעש תקשורתי. ובסוף אני אגיד עוד דבר, בסופו של דבר המסקנות של הוועדה שלך מתעכבות למעלה משנה עד שהן יוצאות לאור. עכשיו אני אגיע למה שנקרא שורה תחתונה. כן. א', היה לובינג, דווקא לובינג אחרי שגיבשנו את ההמלצות, אבל מכל מיני קבוצות שאני חושב שבמידה רבה זה לגיטימי. אבל ההמלצות שלנו היה לשנות את, את הכלל הזה, ובעצם לאפשר למישהו לתרום דם, וההמלצות המקוריות שלנו היה שזה מישהו שלפחות 5 שנים לא קיים, בין ההומוסקסואלים לא קיים יחסי מין, ו... אפשר גם להיכנס לעומק למים, זאת אומרת, מישהו ש... ועדיין זה על פי הצהרה כמובן, ו... ומישהו שלפחות 10 שנים בישראל, או לפחות לא באזור אנדמי. עשינו את זה לכל מיני שיקולים, זה השתנה אחר כך, אבל אני רק... אבל למה בסופו של דבר לקח שנה לשכנע את משרד הבריאות? בסופו של דבר, אז אני אסביר. אני הגשתי, אנחנו הגשנו את ההמלצות אחרי הרבה דיונים לפני יותר משנה וחצי. וכאן אני חושב שהשאלה שנשאלת זה למה זה התעכב 1.5 שנה. וכאן אני אומר את זה בכל רם כי זה מפריע לי גם. כי אני חושב שהעיכוב הזה היה כתוצאה מלובינג כלשהו. בהתנגדות להמלצות שלנו דרך אגב, לא בתמיכה, כי התמיכה הייתה, אבל התנגדות. בסופו של דבר הלובינג ההפוך כנראה השפיע על המשרד. מי יכול לרצות לעכב המלצה כזאת? סליחה? מי יכול לרצות לעכב המלצה כזאת כמו שלך? לעכב? זה פשוט לעכב להפעיל לחץ איכשהו על הנהלת המשרד לא לקבל החלטה. הבנתי. אוקיי, דבר כזה. בסופו של דבר, דרך אגב, אולי כולם יודעים, למרות שזה יצא לא פורמלי או חצי פורמלי, זה שהם אפילו הלכו הלאה והורידו את זה לשנה, שנה לאלה שהם מקיימים יחסים עם גברים, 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 זה שנה ללא קיום יחסי מין, כי זה בהתאם למה שה-FDA בארצות הברית החליט בזמן האחרון, ומחקו את הנולד באזור אנדמי, ועכשיו זה שנה אחרי שעזבת את האזור האנדמי. Okay. תודה רבה. אני רוצה ברשותך לחזור לנדב, נתחיל איתך את הסבב השני. דיברנו כאן הרבה על דרכים גלויות יותר וגלויות פחות להפעיל לחצים, לובי, לשלוט בדעת הקהל בכל מיני דרכים. אחד הנושאים שבתחום שאתה מתעסק בו הוא אולי היותר טעון, תרבותית, דתית, רגשית, זה החיסון ה-HPV לנערות עד גיל 12, אם אני מדייק, נכון? שנועד למנוע התפתחות עתידית של סרטן צוואר הרחם במקרה שיחסי מין לא מוגנים בהמשך החיים. וגם שם כמובן יש ויכוח וגם יש גורמים שמרנים יותר, דתיים יותר נקרא להם, שלא רואים צורך בדבר הזה, כי אצלהם הרי זה לא קורה. אבל מצד השני גם יש בחיסון הזה, כמו כל חיסון אחר, יש גם רווח כלכלי לא מבוטל לחברה שמייצרת, משווקת וכו'. נתקלת במקרה הזה בלחצים או בלובי שמגיע מכיוונים מפתיעים יותר ממקרים אחרים? בהחלט, זה נושא מרתק. אני עכשיו מנחה תזה בנושא הזה, שלוקחת את הפוליטיקה מאחורי זה, ודרך אגב, פה מאוד מעניין לראות הבדל בין ישראל לארה״ב. בישראל, ללא ספק, הנושא של HPV בהתחלה, היום כבר הרבה פחות, בהתחלה זה היה אישו פמיניסטי. אני יודע שגם הופעלו לחצים על ועדת הסל, הופעלו לחצים, דרך אגב, גם על הוועדה המייעצת לחיסונים, שפרופסור רשפון עומד בראשה. ושוב, זו דוגמה מרתקת שיש נתונים, יש נתונים על סרטן צוואר רחם בישראל, יש גם נתונים על איך כדאי למנוע את זה ועל פאפסמיר וכל הדברים האלה. ואני יכול לומר בוודאות שקבוצות שונות של נשים, חברות התרופות יצרו איתם קשר, והרבה פעמים הנשים עצמם לא היו מודעות להפעלה של הדברים האלה. אבל אני רק אומר שלמשל בארצות הברית, וזה מאוד מעניין מבחינה תרבותית. אבל שנייה לפני זה אני רק אעשה שיקוף של מה שאתה אומר. אתה בעצם אומר שחברות תרופות, או אנשי שיווק או לובינג של חברות תרופות, מימנו פעילות של ארגונים פמיניסטיים כדי ללחוץ להכנסה של דבר הזה לסל תרופות, או לאישור או לשיווק של החיסון? אני יכול להיכנס עכשיו לנושא המימון, אבל הופעלו כל מיני מנגנונים שבסופו של דבר, גם בכנסת וגם קבוצות של נשים אחרות, הפעילו לחצים, וכמו שאתה אמרת, ואני, שיהיה ברור לכולם, אני בעד חיסון HPV, היה פשוט גם עניין של סדרי עדיפויות, ואני חושב שהיו חיסונים אחרים
שעמדו על הפרק שהיו יותר חשובים בזמנו. אבל נניח בארצות הברית, אבל זה לא דיברו פה בארץ, HPV זה גם מחלה שיכולה לעבור, אפרופו קיום יחסי מין של, עם גברים, זה גם יכול לגרום לעלייה בסיכון של יבלות ואחר מכן סרטן, בין אם זה בפי הטבעת, בין אם זה בלוע. נניח בישראל הדבר הזה עד היום לא עבר בכלל. אני רק אומר שיש נקודה מעניינת בקשר של חיסונים, הפטיטיס B, כשהוא נכנס החיסון, או בכלל המחלה של הפטיטיס B, היא הייתה נחשבת גם מאוד מאוד כמחלה שקשורה ליחסי מין. עכשיו, היום רמת ההתחסנות לפטיטיס B בישראל היא מהגבוהות בעולם. אנשים לא מכסים את זה, איזשהו חיבור למחלות מין, וחלק ניכר מהסיפור הזה זה בגלל שהחיסון הוא נעשה ממש יום אחרי הלידה. ובאמת אחת ההצעות, דוקטור ברוך ולן, שמפוצה נוספת שעשה מחקר בנושא הזה, הוא מדבר למשל על נושא של אולי להקדים את החיסון ל-HPV ולעשות לו דסקסואליזציה. כי היום נניח הרבה יותר הדיון מתנהל פחות בצד הפמיניסטי, אלא מתנהל באמת בהקשר הדתי, שאני לא יודע אם אנשים יודעים, אבל למשל בחברה החרדית רמת ההתחסנות היא זעומה, וגם גם אצל הציונות הדתית רמת ההתחסנות היא לא טובה. אז יש פה עניין שהנה זה הפך מנושא פמיניסטי עכשיו לנושא שפתאום דתי, לא דתי, אנחנו חייבים כל הזמן להתעדכן ולהבין, זה המסר שלי כאן, שמפת האינטרסים והלחצים היא דינמית ומשתנה כל הזמן, ואנחנו לא יכולים לקבע עמדות וסטיגמות על משהו מסוים, וצריך בשביל זה להיות מאוד מאוד okay. בשותפות עם כל הגורמים, להתייעץ הרבה מאוד ולהבין כמה שיותר מה האינטרסים, מי מממן את מי. ופה דווקא התקשורת שמקודם לקחת אותה לצד אולי השלילי במחות, אני חושב שהתקשורת כן יכולה מאוד לעזור לנו, דווקא מעניין שבשנים האחרונות התקשורת של כלכלת בריאות, אם זה בכלכליסט, דה מרקר, גלובס וכולי, לטעמים מאוד עזרה לנו לחשוף לפעמים, אני אומר את זה כיושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור, לעבוד איתם ולחשוף את האינטרסים. אז הנה, זה דווקא כן. דוגמה הפוכה אולי. תודה רבה, אני רוצה לחזור לפרופסור רונית אנבד, ברשותכם. המקום שאתם נמצאים בו, אם תוכלו רק להעביר את המיקרופון, המקום שאתם נמצאים בו במשרד הבריאות, נגעת בו קצת בשאלה הקודמת, איזושהי דילמה, מצד אחד הדרך שלכם להשפיע מהר על מה שקורה היום זה ללכת יד ביד עם תעשיית המזון, מה שנקרא רגולציה וולונטרית או משותפת, מהצד השני יש לדבר הזה גם צדדים אחרים קצת פחות, או אולי יש בהם יותר דילמות אתיות כאלה ואחרות. עד כמה באמת יש לכם את הדילמה הזאת של רצון לשנות מהר, שהגבינות יראו אחרת, בנושא של המלח עשיתם עבודה מאוד מאוד מקיפה עם התעשייה, אבל עד כמה מגיע הציר הזה של להיצמד לאמת המקצועית, או לנסות להשיג תוצאות יותר מהר? טוב, זו שאלה מורכבת, ואני שנייה רוצה להתייחס לדיון שהיה כאן קודם, על הנושא של, ואני רוצה להזכיר את הנושא של case report לעומת סטטיסטיקות אפידמיולוגיות. ובגלל שאנחנו מדברים כאן באקדמיה, אז אנחנו הרבה פעמים מדברים באפידמיולוגיה, והאוכלוסייה מדברת בקייס ריפורט. וכשאנחנו מתארים תיאור מקרה, הוא הרבה יותר משכנע את הציבור, מאשר סטטיסטיקה על 1,000 מקרים. ואנחנו תמיד נהיה בעמדת פיחות בעניין הזה. זאת אומרת, גם אם אנחנו נראה ש-1,000 איש קיבלו סטטינים, וזה עזר להם למנוע מחלות לב וכלי דם, אבל מקרה אחד שהיה לו כאבים בשרירים, והוא כתב את זה בעמוד הראשון בעיתון, זה משכנע את הציבור יותר. ואנחנו צריכים להבין את זה, גם כשאנחנו מדבררים לציבור, גם כמשרד הבריאות וגם כאיגודים מקצועיים וכולי, ואנחנו לא מספיק משתמשים באותה שפה, אנחנו מדברים בשתי שפות נפרדות. עכשיו, לגבי ההשפעה שלנו על הציבור בכלל, ולגבי תעשיית המזון, ומהר ולאט, יש תהליכים מורכבים, ואמר כאן קודם חיים גבע על הנושא של חקיקה, שאלת אותו, חקיקה מטעם משרד הבריאות או חקיקה של גופים עצמאיים שעושים? חקיקה עצמאית שנעשית בכנסת הרבה יותר מהירה מחקיקה של משרד הבריאות. לא צריכים לעבור את משרד המשפטים, לא צריכים לעבור הרבה מאוד תהליכים. דיברה כאן יפעת שמר קודם על החוק של הזנה בבתי ספר, ברגע שזה היה חוק של המדינה, זה לקח 3 שנים. ולא בגלל שאנחנו רצינו לעכב את זה, להפך, רצינו שזה ילך יותר מהר. אבל אני אתן דוגמה מדוגמה אחרת בתחום המזון. לפני 1.5 שנים התפרסם על ידי ה-IARC ועל ידי ארגון הבריאות העולמי, שבשר מעובד הוא בשר שמעלה סיכון לסרטן המעי הגס. ויצאו הודעות בתקשורת הבינלאומית, ואנחנו הוצאנו דף של שאלות ותשובות מטעם משרד הבריאות.
ודי מהר קיבלנו מתקפה חזיתית גבית ודו צדדית מתעשיית הבשר בישראל. איך אתם מעיזים לפגוע לנו בתעשיית הבשר? כל תעשיית הבשר עובדת בפריפריה, רק אנשים עניים עובדים בתעשיית הבשר, אתם פוגעים בכי עניים במדינה. והתחילו להפעיל עלינו מערכת לחצים מאוד מאוד כבדה, ואני חייבת להגיד, שיאמר לזכותו של השר שלנו, שקצת הושמץ פה היום, אבל הוא היה מאוד מאוד איתנו, ומאוד הבין את גודל השעה במובן הזה, שאנחנו יודעים שניטריטים ופוספטים מזיקים לבריאות כבר 30 שנה, זה לא דבר חדש, אבל אחרי שמתפרסמים מעל 800 מחקרים שמדברים על זה, אז קצת האבידנס יותר חזק, ואפשר באמת לצאת לציבור ולצאת עם המלצות, ובעקבות זה באמת הייתה ירידה דרמטית בצריכת הבשר המעובד בציבור, ואם תסתכלו היום במרכולים, הפינה של הבשר המעובד הרבה יותר קטנה מאשר הייתה לפני שנה או לפני שנתיים, וזה השפעה ישירה על בריאות הציבור. ואני חושבת שלפעמים יש לנו השפעות מהירות, לעתים יש לנו השפעות יותר איטיות שנובעות מחוקים ורגולציה. למשל, הנושא של סימון בחזית האריזה. שואלים אותי, למה מחר זה לא קורה? אז מחר זה לא קורה, כי צריך להכניס את זה לתקנות, והתקנות האלה לוקח להם זמן, הם צריכים לעבור בכנסת, צריכים לעבור אישור, וגם התעשייה צריך לתת לה זמן להאריך. ודרך אגב, אני חייבת להגיד מילה לטובת התעשייה, אני לא לטובתם בהרבה דברים, אבל תעשיית המזון היא תעשייה שמפרנסת אלפי אנשים, ואנחנו גם לא רוצים לפגוע באנשים האלה. וצריך להבין, בגלל זה אנחנו מדברים על רפורמולציה, אנחנו מדברים על זה שתעשיית המזון צריכה לשנות את הרכב של המזונות שהיא מייצרת, ובעולם זה כבר מגמה שקיימת, ויחד עם זה אנחנו מודדים את האנשים לאכול כמה שפחות מזון מתועס, כן? זאת אומרת, וזה צריך לקחת בחשבון שחלק מהתהליכים של שינוי אריזות, של שינוי מסרים, שגם להכניס חינוך תזונתי לבתי ספר, כן? זה תהליכים שלוקחים זמן, גם אם אנחנו נורא רוצים שזה יקרה מחר, הרבה פעמים זה לוקח, התהליכים האלה לוקחים הרבה מאוד זמן. תודה רבה, אני רוצה לחזור לפרופסור ביאר. הועלתה כאן נקודה מוקדם יותר הבוקר, בעקבות כתבה אחרת שנעשתה, ונושא מאוד סוער באזור כאן של אחוזי הסרטן ומחלות אחרות באזור חיפה והמפרץ, ועד כמה בכלל קיימת בעיה או ניגוד עניינים באמת תיאורטי בעובדה שבית חולים כמו רמב״ם, שמלכתחילה יותר קשה לו לגייס תרומות כי הוא לא נמצא במרכז תל אביב, צריך להסתמך על תרומות של הגופים הגדולים העסקיים בסביבה, ש... אחת הבעיות שהם יושבים במפרץ, והם גם אלה שחשודים או בפועל מזהמים את המים, את האוויר, את האדמה. אתה מרגיש איזושהי תלות יותר גדולה בגופים כלכליים בסביבה כאן, כדי להחזיק את הקריאה הרפואית רמב״ם, כדי לאפשר לרופאים אצלך לחקור? ראשית, אני רוצה להדגיש כאן בצורה ברורה, מבחינת חופש החוקר לחקור, אין שום מניעה מאף חוקר לחקור בכל כיוון ש... הוא יוצא ואין לזה שום קשר לאף תורם או מפעל או כזה. אין שום אמירה, כל חוקר רשאי לחקור, ויש הרבה מאוד מחקרים שיוצאים מרמב"ם שקשורים בזיהום אוויר והשפעות, ואין על זה שום מניעה, וכמה שיותר יתפרסם, אני יותר אתמוך בזה. אבל אתה יודע שהרבה פעמים הבעיה היא צנזורה עצמית, זאת אומרת, אני בתור חוקר או בתור עיתונאי, למשל, כמו שאפשר להגיד על עיתונאים בחדשות 2 או 10, לא יזמו תחקירים כנגד בעלי השליטה בחברות האלה, באופן תיאורטי. זה ממש לא נכון, יש הרבה מאוד חוקרים שעושים מחקרים, לא עושים שום צנזורה עצמית, ולפעמים ההפך, ואין שום, לא צנזורה מלמעלה ולא צנזורה עצמית, חוקר עצמאי הוא חוקר עצמאי, תשמע, כל אחד והשיקולים שלו, אבל אני לא, חוקר שעושה לעצמו צנזורה עצמית בתחומים כאלה, הוא מבחינתי לא חוקר, צריך לזכור את הדבר הזה. וזאת העמדה הרשמית, בבית חולים ובכל מכון מחקר שבו הייתי, כולל באוניברסיטה, בפקולטה לרפואה, זאת העמדה הרשמית, צריך לזכור את הדבר הזה. אם זה צריך להבין, גם להבין שיש גם לכל בתי החולים ולכל המוסדות האקדמיים בארץ ובעולם, יש הכנסות גם מתורמים, וזה הולך למחקרים לפעמים, לפעמים זה הולך לפיתוח תשתיות, וזה קורה גם במצבים שבהם המדינה נותנת הרבה יותר, וזה קורה גם במצבים שכמו בישראל, שבהם המדינה כמעט לא נותנת כלום לפיתוח בתי החולים והתשתיות בבתי החולים, ואני כאן על זה מוחה, כי אני חושב שהצרכים האדירים במערכת הבריאות לא נותנים היום מענה, מוציאים מענה בתקציב בריאות שהוא 7.5% מהתל"ג, והוא בכלכלה שהתפתחה בעשר שנים האחרונות, במדינה שמוצהר בה, שיש בה הרבה כסף, ו-
ויש בה חוזק כלכלי, הרפואה, מימון הרפואה הלך אחורה. ירדנו מ-8% ל-7.5% מהתל"ג בעשר שנים האחרונות, בעוד שכל העולם עלה, אירופה וכולי, אני לא מדבר על ארצות הברית, עלו מ-8% לסדר גודל של 10% ו-11% מהתל"ג. אני חושב שאין תקשורת מספיק חזקה לקידום המימון של הרפואה בישראל. אנשים מתפסים לסל התרופות, כולם מדברים על סל התרופות שזה עוד 200 מיליון שקל לשנה, ושוכחים שחזרים עוד 2 מיליארד שקל בשנה תקציב הבריאות, וזה איזושהי השכה של הדעת שכל פעם שוכחים את זה. ואני פה מאשיר גם את הציבור, לא רק את התקשורת. הציבור לא מצביע בבחירות שלו על נושא הרפואה בישראל, ולכן הרפואה הולכת אחורה. תופעה של חולים במסדרונות, של תורים לניתוחים של מעבר לשנה, של חולים שממתינים במיון כי אין מספיק מיטות אשפוז, אין לה מקום במדינה כמו ישראל עם החוזק הכלכלי שלה היום, ואת זה עוד לא הפנימו, וזה אני רוצה להגיד. אוקיי, תודה. אני רוצה לחזור לפרופסור בטלר. המיקרופון שם, שמענו כאן את העמדה המאוד נחרצת של פרופסור ביאר, שאין צנזורה עצמית וזה חלק מהדברים שצריך לעשות. אבל אתה היית, אני אשאל את זה אחרת, היית יותר שמח אם לא הייתם נזקקים לקבל מימון מחברות תרופות או מכל מיני גופים אחרים בעלי אינטרס למחקר רפואי כמו שהיית רוצה לראות אותו? אני חושב שבוודאי הייתי שמח, ופשוט בהמשך למה שאמר פרופסור ביאר, ברור שאם המדינה הייתה נותנת יותר, אז לא היינו נזקקים למימונים ממקורות אחרים. אבל הנושא של העזרה של חברות התרופות למימון של מחקרים, אני הייתי אומר שיש כאן כן צורך שלדעתי גם ימשיך. כלומר, למרות שבעולם אידיאלי עדיף היה שינותק הקשר הזה, הקשר הזה לא ינותק. ואגב, זה חובק עולם גם במקומות שיש בהם תקציבי בריאות הרבה יותר גבוהים. תמיד יהיה קשר של מחקר, של פיתוח. האנשים הטובים ביותר הם היועצים לחברות התרופות, בזכותם מפותחות תרופות, הם מקבלים את המענקים. כלומר, עדיף היה שלא יהיה, אבל זה ימשיך לקרות. ישנם מנגנונים שאני חושב שמנגנונים טובים, שבהם נשמר בכל זאת הגבול בין, ברוב המקרים, בין החשש שתהיה השפעה של כסף, שוחד במרכאות כפולות, שיגרום לכך שתוכנס אולי תרופה שלא הייתה צריכה להיכנס באינדיקציה לא נכונה. הדברים האלה קורים בשוליים, באופן פרקטי אני חושב שיש שמירה על גבולות מאוד ברורים, וזה ימשיך להיות ככה. אוקיי, אני רוצה לחזור ברשותכם לפרופסור גרין. אני אשאל שאלה אולי קצת לא נעימה. עד כמה בוועדה שמתעסקת בנושא חברתי נפיץ, כמו סל התרופות, אבל גם כמו הנושא שאתה הובלת בנושא תרומות אדם, שגם צריך להגיד נולד מידיעה עיתונאית על חברת כנסת, בת הידה שניסתה לתרום דם ולא הצליח, שרת הבריאות ממפלגתה יזמה את הקמת הוועדה, והיה פרופיל ציבורי גבוה מהיום הראשון. עד כמה הרגשת שגם בוועדה שלך יש אנשים שמדברים לפרוטוקול, שזה, אפרופו צוק איתן ודוח המבקר של אתמול, כולם מדברים לפרוטוקול בקבינט, עד כמה בקבינט שלך הרגשת שמדברים לפרוטוקול? זה בפרוטוקול, כן. מדבר עם עצמי. תודה. אני הייתי מרחיב את זה טיפה, כי זה קשור לכולנו, ובמיוחד ממה שאני שמעתי היום על משרד הבריאות, כי אולי לא יודעים, אבל אני פעם הייתי עובד משרד הבריאות. ואני אפילו אומר את זה במה שנקרא... אף אחד לא מושלם. ולא מתמעט. אבל אני חושב שבמצבים שונים שהאנשים, ואנחנו שומעים את זה עכשיו על צוק איתן וכן הלאה, זה לא לגמרי ברור למישהו שנמצא גם בתוך המערכת שמקבל החלטה איזה מיגון המערכת נותנת לאותו בן אדם. למשל, אני אתן את זה רק לדוגמה לוועדה שהייתי עכשיו. אנחנו המלצנו לשנות את הקריטריונים. מישהו העלה את השאלה במקרה שכתוצאה מזה מישהו ידבק מ-HIV,
ויתבע אותנו, יגידו לפי ההמלצות שלכם, זה קרה לנו, או קרה לי. איזה מיגון יש לכם? לא יודעים, זאת אומרת, יכול להיות, יש לכם מיגון, יכול להיות שלא, אין הבטחה. זאת אומרת, זה יכול להיות אפילו תביעה אישית. זאת אומרת, התחושה הזאת, ואני לא יודע מה קורה בוועדות אחרות, אם זה ועדת הסל או אבל אתה משאיר את השאלה הזאת היא פתוחה, ואז כמו שנאמר היום, מישהו צריך להיות מוכן לשלם את המחיר, וזה אידיאולוגיה, אבל מה שנקרא קל להגיד, אבל לא כל כך קל ליישם את זה בפועל. אז השאלה היא גדולה לפעמים עד כמה ההחלטות שאנחנו מקבלים בתוך הוועדות הזה מושפעות על ידי זה שיש איזושהי דאגה שבסופו של דבר יכול להיות שיהיה תביעה אישית או נגדנו אישית או כמו שמישהו אמר, אתה אמרת את זה, אתה הולך הביתה. דרך אגב, אני רק אומר את זה בצד, ראיתי את זה שהייתי במשרד הבריאות, מישהו כן הלך הביתה בגלל זה שהוא התנגד לשר. אז והיה עצוב, אבל אף אחד לא היה מוכן לעמוד ולהגיד, ולהגן עליו. אז אני חושב שזה, השאלה מה קורה מחוץ לפרוטוקול, אנחנו יודענו שמחוץ לחדר, היו הדלפות כל הזמן, אבל היינו צריכים פשוט להיות מוכנים להתמודד עם זה. אז אני רוצה לסיים בסבב ממש קצר, 3-4 מילים, סליחה מראש, מכל אחד ואחת מכן. האם פעם הבאה שיציעו לכם לעמוד בראש ועדה, להוביל תהליכים לאומיים, ציבורים גדולים, יש משהו בהתנהלות מול תאגידים, מול לוביסטים, מול הציבור, מול תקשורת, שאתם חושבים שאתם יודעים היום לעשות אחרת, או אתם צריכים לעשות אחרת? אני אתחיל מהסוף להתחלה. אני רק רוצה להגיד משפט הנושא של המימון, אני מסכים לגמרי, יש כסף, זה עניין של סדרי עדיפויות, אבל אני כן רוצה לומר, וזה מתקשר לניגוד עניינים, שצריך לעשות חומה סינית הרבה יותר טובה ממה שקיים היום, גם בנושא של חברות התרופות וגם בנושא של מזון וסיגריות, וגם לעשות מנגנונים של מס צבוע, שיוחזר בחזרה עם ועדה ציבורית, כדי להשקיע הרבה יותר במחקר בתחום הזה, ואני חושב שפה יש הרבה מה לעשות. לגבי השאלה שלך, למדתי הרבה מאוד בשנים האחרונות, ואני חושב ששוב, הבסיס זה נושא של אמון ושקיפות, ויצירת שותפויות כמה שיותר, כי הרבה פעמים אנחנו לומדים מהשותפויות, להבין הרבה יותר טוב את האינטרסים, למפות אותם, ולהיות הרבה פחות נאיבי, ולהבין שפוליטיקה של בריאות זה חלק אינרנטי ממה שכל סטודנט בריאות ציבור, יושבים כאן אני מבין, צריך ללמוד. לא מספיק רק לדעת טוב אפידמיולוגיה, זה מאוד חשוב, זה רק חלק מתהליכי קבלת החלטות. תודה רבה. פרופסור גרין, אנחנו בשלב השאלה הזהה. כן. אם היית עושה משהו אחר בחינת התנהלות מול תקשורת, מול אינטרסים? לא הבנתי, סליחה. האם בעקבות הניסיון שהיה לך בוועדה שהובלת, היום היו מצליחים לך לעמוד בראש ועדה נפיצה נוספת, אם היית נערך אחרת, הוא אומר, את זה אני חייב, בלי זה אני לא מתחיל את התפקיד. כל מה שקשור להתנהלות מול תקשורת, מול ציבור. דווקא אני חושב שהתקשורת הייתה בסדר גמור עם הוועדה. יש לנו סקופ, הראשון בישראל של היום שאומר את זה. אני חושב שדווקא בנושא הזה אני ראיתי את התקשורת, למרות שזה לא נשמע טוב להגיד את זה בכל רם, אבל אני ראיתי את התקשורת כשותפה שלנו, כי אני חושב שהיה מאוד חשוב שיהיה ברור לכולם שיש מישהו שמסתכל עלינו וחושף בעצם את מה שאנחנו עושים, והיה באמת הצעה שאני תמכתי בזה, שיהיו עיתונאים בזמן הדיונים. בסופו של דבר איכשהו החליטו שלא, אבל אני דווקא בעד. תודה. פרופסור ביאר, תודה רבה. תראה, אני חושב ששני הדברים החשובים זה שקיפות ויושר. משני הצדדים, מצד הוועדה וצד התקשורת. וצריך לשמור את זה לאורך כל הדרך. אז בסל התרופות יש דבר מאוד חיובי שקרה עוד לפני שאני הייתי יושב ראש סל התרופות, שהכניסו עיתונאים לפאנל הדיונים מצד אחד, ומצד שני מפרסמים כל פעם את החלטות הוועדה באינטרנט, כך שזמין לכולם, זה הוריד הרבה מאוד מתחים, וזה יצר שקיפות כלפי התקשורת. וגם, ואני חושב שבתמורה לזה גם מקבלים יושר תקשורתי בנושא הזה, למרות כל הלחצים והדברים הממומנים מסביב. בנושא יושר, אני חושב שצריך להזכיר את הדבר שנאמר כאן לפני זה, לפני שבאתי, לפני שסיפרו לי,
נאמר פה שיש אחד משיטות התחקיר זה להכניס מתחזים למוסדות ציבוריים כדי לחשוף דברים. אני חושב שההכנסה של סטודנטים מתחזים לבתי חולים לרעיונות או משהו כזה, זה יכול לגרום בומרנג מאוד שלילי כנגד התקשורת, פחד מסטודנטים, אי שקיפות, וזה בדיוק התהליך ופה אני חושב שהתקשורת יורה על עצמה ברגל אם היא תשתמש במכשיר הזה בצורה לא נכונה, ועל זה אני מוחה, על האמירה הזאת. פרופסור באטלר? אני חושב שההתייחסות שלנו לתקשורת צריכה להיות כצד שצריך לעבוד איתו. אנחנו שמענו הבוקר את התחקיר של האישון מצד אחד, ודיברנו על התחקיר של הסטטינים מהצד השני. אנחנו צריכים להביא את התקשורת אלינו. אגב, במועצות הלאומיות היו דיונים האם צריכים להיות נציגי תקשורת בדיוני הוועדות, בדיוני המועצות. אני חושב אגב שכן, אני חושב שכמו שאמר פרופסור ביאר, השקיפות היא מאוד חשובה. צריך למצוא רק את המנגנון וצריך לשבת עם איזשהו גוף מהתקשורת. אינני יודע מה מאחד את התקשורת ביחד. שום דבר. זה רע. אולי בית העיתונאים שם הוזכר בבוקר נדמה לי. לשמחתי אנחנו במדינה שאין לתקשורת משהו שמאחד אותה, זה טוב. על מנת לנסות בכל זאת להביא לכך שידיעות הזויות שמטעות את הציבור ככל הניתן יהיה ניתן להעמית בהם לתועלת כולנו. טוב, אז אני רוצה להכניס עוד שחקן למשחק הזה. אני חושבת שחוץ מתקשורת יש לנו את הציבור, שהתקשורת היא חלק מהציבור, ואני חושבת שאחד הדברים שצריך לשתף זה לשתף את הציבור, וועדת ההסדרה עשתה את זה בצורה מאוד משמעותית, שהיה שיתוף ציבור של מעל 1,000 אנשים לקחו חלק בעצם בוועדת ההסדרה, מעבר לעובדה שהיו עיתונאים בכל הישיבות, הכל נמצא באתר משרד הבריאות, אפשר לצפות בכל דיוני הוועדה, אבל היה באמת שיתוף ציבור אמיתי. אני חושבת שזה תהליך שהוא מאוד חשוב, שאנחנו הרבה פעמים שוכחים אותו, גם במועצות הלאומיות אני חושבת שצריכים להיות נציגי ציבור, אם יש מועצה לאומית לסוכרת צריך להיות שם חולי סוכרת, אם יש שם מועצה למחלות לב וגלי דם צריכים להיות אנשים שסובלים מהמחלות האלה, אני חושבת שזה מאוד יעזור לדברר את החלק הזה בשפה יותר עממית שתגיע לכלל הציבור ולאו דווקא תפגע בדיונים המקצועיים, אני חושבת שאנחנו צריכים להיות יותר פתוחים להרבה דברים. בתחום התזונה יש הרבה מאוד שרלטנות, זאת אומרת יש הרבה מאוד אנשים שלא מבינים שום דבר בתזונה אבל הם נחשבים מומחים גדולים, וכאן באמת צריך לדעת איך אנחנו בוחרים למי אנחנו מקשיבים ובאמת להבין שיש אנשי מקצוע בתזונה וכדאי לשמוע עליהם ולא לכל מיני אנשים שקוראים לעצמם יועצים ולמדו יומיים תזונה. קוצ'ר, אני רוצה, אם כבר דיברנו על שיתוף ציבור, שיתוף ציבור בבקשה. כן, אתה לא דיברת היום. המון הערכה לכל חמשת הפאנליסטים על ההגעה. והמנחים. דעתי, כיוון שהם לא חייבים, וגם לא משלמים להם עד כמה שידוע לי. אז המון תודה על ההגעה, ובמיוחד אני מעריך את ההגעה של פרופסור רפי ביאר, כי מאוד מאוד קשה להשיג יושב ראש ועדת הסל התרופות שמגיע ככה, ובאמת ראוי לכל ההרצה. יש לי אליך אבל שאלה אחת שאני לא מקבל עליה תשובה מהגורמים בימינו המוסמכים בנושא. אני מברך על העמקת השקיפות בוועדה בנושא של ניגוד עניינים. יש שקיפות לגבי הנושא של אפילו עד רמה של בן דוד שעובד באיזה חברת תרופות, כל אחד שחבר בוועדה מצהיר. ועם זאת אני שואל אותך, מה דעתך לגבי אדם שמייצא גוף בוועדה והוא שכר שירותה של חברת לובינג, שאתה יודע, בטח יש לך ניסיון, זה תהליך מאוד אינטימי של גוף ששוכר חברת לובינג, ואותו גוף לובינג בא אליו לוועדה ועושה לובינג להרבה גופים אחרים, כלומר המטרה של גוף הלובינג זה לקדם אינטרסים אצל הלקוח שלו. אוקיי. האם זה ניגוד עניינים שלפי דעתך מהוועדה הבאה צריך להצהיר עליו, צריך למנוע מצב כזה? אני
אני לא, אגיד לך את האמת, לא ירדתי לסוף דעתך, איזה סוג של ניגוד עניינים היה בוועדה? אני לא מכיר כזה דבר. אוקיי. אנחנו, ברשותך ניתן לעוד מישהו לשאול, הייתה שם... אני יודע שכל חבר ועדה הצהיר על ניגוד עניינים, אני לא חושב שהוא הביא, ואני לא יודע מה, אני גם לא רוצה להתייחס למקרה ספציפי, לא הייתי, כמו שאתה יודע, אני כבר לא חבר ועדה סל התרופות, ואני לא יודע על מה אתה מדבר, ככה אני לא יכול להגיב על זה. אוקיי, אתה כאן... ודאי שכל אחד צריך להצהיר, על ניגוד, על, על ניגוד עניינים, וגם לא להשתתף בדיון שיש בו ניגוד עניינים. מותר לוועדה לשמוע דעות מומחים. הוועדה שמקשיבה מאוד לכל החוות דעת של האיגודים המקצועיים בתחום הזה, זה מובא באופן מסודר וענייני. הוועדה מקשיבה, דרך אגב, מקבלת מראש את כל החומר מהחברות עצמם. החומר המקצועי של החברות מועבר לוועדה בצורה מקצועית ויסודית. אז כך שאני לא יודע בדיוק על מה אתה מתכוון, אבל אני חושב שכל נושא של ניגוד עניינים חייב להיות מוצהר וגלוי בוועדה. תודה רבה. שאלה אחרונה. בכל רם אם אפשר, כן. אני לא מאשים את הציבור, אני אומר שאלף מערכת הבריאות היא של כולנו, של כל הציבור, זה לא של אחד. בוא נגיד, מערכת הבריאות, הרגולטורים והמפעילים הם אנשים שצריכים ליישם את הדברים האלה, אבל יש להם תקציב מסוים, והתקציב מוכתב מכל מיני לחצים פוליטיים כאלה ואחרים, לאורך הרבה מאוד שנים ועל הרבה מאוד ממשלות. מה שטענתי שהציבור בישראל, ולפחות אם תסתכלי על מערכות הבחירות בישראל, הרפואה לא נמצאת שם בצורה משמעותית בהשוואה לאיך שהיא נמצאת במקומות אחרים בעולם, ולכן בסופו של דבר כשעושים את הבלנס התקציבי אז יוצא שבישראל אנחנו יורדים בהוצאה הלאומית לבריאות, בעוד שבכל העולם הסיפור עולה והציבור משפיע על זה. תודה. איך הוא יעשה את זה? וזהו, זה כבר סיפור אחר. מילה אחרונה, לאותה שאלה. אני רק רוצה לומר, בכובע אחר שלי, של אוניברסיטת בן גוריון, אני חייב לומר שיש שינוי דרמטי. בשנים האחרונות, גם ברמת ראשי ערים, גם ברמת הציבור, הציבור הרבה יותר מעורב, בכל מיני רמות, ויש את הדרכים להשפיע, יש שם, תוכל לעבוד עם ארגונים. אני חושב שבתי ספר לבריאות הציבור, ואני גם אומר את זה כלפי בן גוריון וכולם, צריכים לעשות עבודה יותר טובה, אני חושב שגם שם יש שיפור. יש היום דרכים, זה שונה. אני מסכים עם הביקורת, אבל אני חושב שצריך גם לראות את השינוי שקרה. דרך אגב, מאז המחאה החברתית, אבל זה נושא אחר. טוב, אני שמח שאנחנו מסיימים בשיא, אני גם שמח נורא לראות את האנרגיות, לצערי. לא רק באשמת הפאנל הזה, בכלל לא באשמתם יותר נכון. אנחנו טיפה בחריגה קלה של לוח הזמנים. אני רוצה לסיים ולהזמין את דוקטור ענת גסר אדסבורג לחתום את הכנס היום. אני רק רוצה להגיד שני דברים ברשותך לפני כן. קודם כל תודה באמת על ההזדמנות אני הקטן לעמוד ליד השולחן המכובד הזה וללמוד מהתחקיר. אני לא יודע אם אתם יודעים, להרים כנס כזה זה דבר לא פשוט בכלל. מדי פעם אני מוזמן בתפקיד של לשבת בפאנלים, מעולם לא ראיתי הכנה כל כך מעמיקה שלמדתי ממנה כל כך הרבה דברים, ויש לי הרבה נושאי שיחה עם אבא שלי בעקבות זה, אז תודה גם לחברים כאן. ומילה אחרונה, אני בכל זאת הגעתי כאן עם הטייטל של הרשות השנייה, אני חושב ש...
אחד האתגרים שלכם, גם בקידום בריאות וגם אנשים שמנהלים את המערכות בפועל, זה באמת ללמוד להתנהל מול הדבר הזה שקרוי תקשורת, היא הרבה יותר רעבה וענייה ממה שאתם חושבים. ואחד הדברים שאתם אומרים באמת, שלוקחים אותה לכל מיני כיוונים לא עניינים, זה בגלל שהיא לא תמיד יכולה לעשות את הכל לבד. חיים ריבלין, מחלקת תחקירים, יש אחד. שאר הזמן זה תחקירנים במשכורת מינימום שעובדים 12 שעות ביום ומקריאים את מה ששולחים להם. אז צריך גם ללמוד לעבוד עם המציאות הזו וגם לנצל כלים חדשים של תקשורת דיגיטלית שיש לכולנו, וכאן הסטודנטים בטוח יכולים לתרום המון. תודה רבה לכם ולענת. תודה רבה על פאנל מרתק ובכלל על יום מרתק, ואני חושבת שאחד מהתפקידים של האקדמיה זה לדבר על הדברים ולחשוף ולשאול שאלות, וביקורת זה מעבר לידע, ולהיות ביקורתי זה מאוד מאוד חשוב, זה מה שאנחנו מנסים להנחיל גם לסטודנטים שלנו. אז אני מקווה שעשינו משהו נוסף בעצמה גם של הסטודנטים וגם של אנשי המקצוע, ואני שמחה לראות אתכם.